זה מאמץ. אתה חייב להבין את זה. זה כמו לחפור יותר עמוק. כדי לגלות נפט, אתה חופר יותר עמוק. בדיוק כמו לחפש נפט, אותו דבר. למרות שפה החיפוש נכפה עליך, ובמקרה גם אני אומר לך שיש משהו בצד השני. בסדר? הנפט בכל מידה נמצא, וגם לא הייתי אומר לך, היית מחפש. עכשיו תסתכל, השאלה היא זה איך אתה יכול להתחיל לחפש יותר לעומק. מה זה אומר מבחינתך? אני רוצה שכרגע תבין מה זה אומר פרקטית לחפש יותר לעומק. מה זה אומר בפועל? לפני זה אפשר. כן. היחס בין הרוחב לעומק, יש איזה יחס מסוים או שאין בזה שום תורה? היחס בין העומק לרוחב, יש בזה איזה סדר מסוים או ש... מבחינתך תיכנס לעומק פעם אחת. אפילו כחוט השערה, פעם אחת תגיע לעומק, סיימת. כן, לא שאלה, אבל אני שואל, מה היחס בין העומק לרוחב? כמה צריך עומק, כמה רוחב? מה השאלה? כי בשביל עומק אדם צריך גם רוחב. בסדר, השאלה מה מחויב, כמה רוחב מחויב? ביחס לעומק שאתה רוצה, זה מה שאני שואל. כן, בדיוק. יש איזה יחס מסוים או שכל אחד משתנה מאדם לאדם, משתנה מזמן לזמן וכולי וכולי? בעיקר, זה תלוי בך, תלוי בבן אדם, אבל זה לא באמת מחויב. הרוחב. כי בעיקרון הרוחב הוא אינסופי. אתה יכול להגיד טוב, בוא נתרחב עד אינסוף. בעיקרון הרוחב הוא אינסופי. העומק לא אינסופי? לא, העומק הוא סופי. כי בסוף יש סוף, זה כמו צורה של ככה, משפך. כן. יש לך אינסוף זמן במקום. אתה יכול עד אינסוף לנוע ברוחב. כן. אבל העומק, אתה יוצא החוצה וזהו, אין פה עד אינסוף. לא... אחרי שתצא החוצה פעם אחת, אתה תראה שזה עד אינסוף. אבל בעיקרון זה, יש לזה סוף. זאת אומרת, אתה מסיים את זה, יש סוף לדבר. אבל השאלה שלי אליך, שאני רוצה שאתה תבין אותה, זה מה פרקטית אתה יכול לעשות כדי להתפתח יותר מהר? מה בפועל לעשות? נגיד כל הרבה דברים שדיברת איתן עכשיו. מה? דוגמה הנושא של... להיצמד לאמת, בלה בלה בלה, אבל אתה כבר עושה את זה, נכון? אז מה אתה יכול לעשות יותר? אתה כבר עושה את זה. לא עושה זה מספיק, לא בעומק ולא ברוחב. לא ברוחב, לעומק. לעומק, אני לא... מה זה פרקטית, לעומק, לעומק. נגיד לקחת נושא אחד אולי, נגיד את בוא ננהל יותר זמני. זה לא עושה... מה זה יותר זמן, זה פונקציה של זמן. זה עוד פעם רוחב. טוב, במקום שעה, שעתיים, שעתיים, זה לא שעתיים. לא, אני מתמקד נושא מסוים. אני יודע, אבל אני רוצה להביא אותך למהות של משהו, יש פה משהו מהותי. מה זה התבוננות לעומק? אני רוצה להגדיר לך הגדרה מדידה של התבוננות לעומק. עוד פעם, להגיד אני אשב יותר זמן, אני אתרגל יותר, זה יכול להיות וזה נכון, אבל זה לא מדיד. איך אתה יודע אם זה לא עומק או לא? אולי זה לא רוחב. איך אני יודע כמה אני מעמיק? אתה יכול למדוד כמה העמקת? כי אתה אומר, אוקיי, אז במקום שעה ישבתי 3 שעות. אוקיי, בסדר, אבל אולי זה... אולי זה עוד פעם, אני חוזר על עצמי, כי לא תמיד ב... אז איך תדע אם זה לא עומק? אז אני רוצה להבין שתחפש הגדרה מדידה שאפשר למדוד אותה, שאתה יכול להגיד האם היום למדתי לעומק או היום למדתי לרוחב. שאני מבין את הדברים בצורה אחרת ממה שהבנתי לפני זה? בדיוק, לדוגמה. אבל תסביר את זה. תסביר, תסביר. מה זה אומר ללמוד לעומק? נגיד, אני מכליל יותר דברים. נגיד, אני מתחבר לי את הדברים. מה זה אומר פרקטית? נגיד שאתה אומר, אני רוצה ללמוד לעומק. מה זה אומר פרקטית? מה אתה פרקטית צריך לעשות? פרקטית זה לעיין עד שאני אבין יותר. מה איך לעיין? מה לעשות? מה לעשות? בוא נקרא, נגיד דוגמה. לוקח את הפרק, קורא. אוקיי? בוא נקרא אותו עוד פעם. בוא נקרא אותו עוד פעם. בוא נקרא אותו עוד פעם. עכשיו, בעיקרון, זה נקרא להעמיק. נכון. בוא ננסה להבין אותו יותר טוב, בוא ננסה להבין יותר טוב. עכשיו יש מצב שאתה אומר, טוב, אני לא יודע איך להבין אותו יותר טוב. אני רוצה להבין אותו יותר טוב, נכון? נכון. אז יש קודם כל בספר הזה, להיות אלוהים, בהתחלה שלו כתוב לך איך ללמוד את הספר. אז כתוב לך שהלימוד הכי מעמיק
זה לקחת כל דבר ולהבין אותו, להוכיח שהוא נכון ולהוכיח שהוא לא נכון, ולהוכיח שהוא נכון ולהוכיח שהוא נכון, זה הלימוד הכי מעמיק, זה אתה יכול עד אין סוף. מה זה עד אין סוף? זה לא באמת עד אין סוף, זה עד שתגיע לסוף. זה מדיד. אוקיי, מה הבנתי? כל הדברים שבעולם נפרדים זה מזה בזמן במקום. אוקיי, בוא נבין את זה. עכשיו בוא נסביר למה זה נכון, עכשיו בוא נסביר למה זה לא נכון. ואחרי שתביא למה זה לא נכון, אז אני אסביר למה זה כן נכון. למה זה לא נכון, למה זה כן נכון, למה זה לא נכון, אבל ככה אתה מעמיק. עכשיו אני רוצה, להסביר לך משהו במהות, שלנו. תקשיב. הסוף, הרי שאתה אומר, אני רוצה להתפתח יותר מהר, זה ביחס למשהו. כי אם הייתי אומר לך, זה לא נגמר לעולם, אז מה, יותר מהר, מה, לאיפה אתה מגיע? אתה בכל מקרה לא מגיע לשום מקום. עכשיו, בהנחה שזה מגיע לאיפשהו, אז להתפתח יותר מהר זה ביחס למשהו. עכשיו, המשהו הזה, אתה תגיע אליו ביום שתצליח לחשוב פעם אחת על שתי מחשבות הפוכות בו זמנית. במאה אחוז, לא גם וגם, אלא גם רק וגם רק. בו זמנית שניים, מאה מאה, הפוכים. שנמנעים בצד הגדלתם. עכשיו, הרעיון הוא שכאשר אתה לומד ספר, או כאשר אתה ביום יום חי את החיים, לפעמים באות לך מחשבות מסוימות שנראות לך לא הגיוניות. עכשיו עוד פעם, ביום יום תעשה את מה שאתה רגיל לעשות. זה לא באמת משנה מה אתה עושה, ולכן אם אתה רוצה, תעשה את מה שאתה רגיל לעשות. אתה לא צריך לשנות מה שאתה עושה. אבל ביום יום, אם אתה תשים לב טוב טוב, אם אתה תיקח את כל מה שקרה לך מהבוקר, את כל המחשבות, אתה תראה שעברו לך בראש מחשבות מסוימות שנראות לך לא הגיוניות. אוקיי? כן. עכשיו, מה שגורם לך לא להתפתח מהר, זה בגלל שכשהמחשבות האלה באות, אתה מעיף אותם הצידה. אתה אומר, טוב, זה לא הגיוני, זה לא, לא הגיוני, זה לא יכול להיות, זה לא הגיוני, אתה כאילו מזלזל בהם. ההתפתחות שלך תהיה יותר מהירה ביום, שכל מחשבה שתעבור לך בראש, גם אם היא לא הגיונית, תתייחס אליה ברצינות. מה לדמה למשל? מה אתה מתכוון? יש לך אמונות מסוימות. אמונות. שהן יוצרות לך חוויית מציאות. עכשיו, במשך היום-יום, עוברות בתוכך מחשבות שמפחיד אותך לחשוב עליהן. זאת אומרת, אתה אומר, לא, לא יכול להיות, לא... זה יכול להיות שאתה כל כך מפחד לחשוב עליהם, שאתה כאילו מעיף אותם בשנייה כזה. עכשיו, אני מדבר על פרספקטיבות. לא שאתה פתאום חושב על מישהו ואתה לא רוצה לחשוב עליו. פרספקטיבות, זווית, הסתכלות, נקודת מבט על החיים, דוגמה. לדוגמה, מניח, נגיד שדימה שדיברנו קודם, נגיד שעוברת לך מחשבה בראש, מה, אין לי משמעות לחיים, אין לי ככה, אין לי ככה. עכשיו דוגמה. מה אתה מעדיף יותר? שיהיה לך משמעות או שלא יהיה? כרגע, מה אתה מעדיף? שיהיה. עכשיו, פתאום באה לך מחשבה, אתה יודע, אין לך משמעות לחיים. עכשיו, מה אתה עושה? במקום להגיד, אוקיי, לא אכפת לי מה אני ארגיש, אני רוצה לבדוק מה האמת. אם זה טוב או לא טוב, לא אכפת לי מכלום. תבין, אם... עכשיו, אז מה אתה אומר? תראה, אני מבין שאולי אני משמעות, אבל לא רוצה לחשוב על זה, אני מעדיף לחשוב שיש לי משמעות. תבין מה אני מתכוון? כן. זה דוגמה למחשבות שמפחידות אותך. או לדוגמה, מחשבה שאומרת לך, אם אתה, נגיד, תעמיק יותר, אתה יכול להגיע למצב שאתה לא תזדהה יותר עם שום דבר, וזה יכול להרוס לך את החיים, נניח. נגיד שעוברת לך מחשבה כזאת, עכשיו, אם אתה רוצה להתפתח, אם אתה, מה אתה עושה כיום, אתה חושב על זה קצת, ובורח משם. נכון? אבל אם אתה רוצה, באופן יחסי, אבל אם אתה רוצה להיות, להתפתח יותר, אתה אומר, אוקיי, בוא נבדוק מה האמת. לא אכפת לי כלום. אם יש לי מחשבה שאומרת לי, שאם אני אעמיק אני לא אזדהה עם שום דבר, אז למרות שאני, מאוד לא רוצה לא להזדהות עם שום דבר, אני לא רוצה את זה, כי אני מפחד מזה, כי אני יודע, לא משנה, אני אבדוק את זה ואני עכשיו יחקור ויעמיק מה האמת. כאילו יש תפיסות מציאות שאתה בורח מהן, כמו תפיסה שאומרת אין משמעות לחיים שלי, כמו תפיסה שאומרת אני מתחיל להשתעמם, כמו תפיסה שאומרת אני מתחיל להשתגע, כמו תפיסה שאומרת, לא יודע מה, שאתה מתחיל, שאתה מפחד בתפיסה הזאת. יש לך בראש, יש על החיים האלה, אפשר להסתכל בהרבה דרכים. עכשיו, יש דרכים מסוימות, שאם נגיד לדוגמה, יש משמעות לחיים,
אין משמעות לחיים. נגיד שאני אשים לך משקפיים, אין משמעות לחיים, אז בדרך שמשקפ, שאתה מחליף משקפיים, אתה יכול פתאום להסתחרר, ללחץ, רגע, להתבלבל. אוקיי, מה אני רוצה? אז אני לא יודע מה אני רוצה, אני לא יודע מה טוב, אני לא יודע מה רע, אני לא יודע, כל מיני כאלה. עכשיו, זה הדבר, אם אתה רוצה להתפתח יותר מהר, אתה צריך להעמיק במקומות האלה. זאת אומרת, לבדוק איזה מחשבות מפחידות, איזה רעיונות מפחיד אותך להתבונן בהם ובהם להתבונן. אבל הרבה פעמים המנגנוני ההגנה העצמית שלי בכלל לא חוסם לי בצורת חשיב. אני אומר, הרבה פעמים יש לי חסימה עצמית כאילו. נכון, אבל זה... החצנה, החצנה של המושגים. ואז בכלל אני לא יכול להגיש לזה, זה החצנה. אבל הנה, אבל עכשיו החצנת. עכשיו אמרת, אני בכלל לא יכול לגשת לזה. זה באמת, שאתה בכלל לא יכול לגשת לזה. הנה, זה בדיוק, זה בדיוק הבעיה. אתה בכלל לא יכול לגשת לזה. אני מסביר לך עוד פעם. מה שאני אומר לך עכשיו, יכול להישמע לך מאוד מפחיד. אוקיי? אבל צריך לעבור את זה. אלא אם כן, אתה אומר, אני לא מחפש כלום, ובזה סיימת את המשחק. אם אתה אומר, תקשיב, החלטתי, אני לא מחפש יותר כלום, סיימת את המשחק. עכשיו, אבל בהנחה שאתה ממשיך לחפש, ואתה רוצה להבין, אתה צריך לעבור את השלבים האלה. אוקיי? עכשיו, מה זה אומר? זה אומר שיש בתוכך מחשבות מסוימות, הסתכלויות מסוימות על המציאות, שאתה כרגע מפחד להסתכל אותן. עכשיו, יש לך שאתה קם בבוקר הנחות יסוד שלפיהם אתה חי. כמו לדוגמה, יש לי בחירה חופשית. אני יכול לגרום לאנשים לאהוב אותי או לשנוא אותי. אני לא רוצה שיפגעו בי. אני רוצה לחיות כמה שיותר. אני לא רוצה להרגיש רע. אז יש כל מיני תפיסות כאלה. עכשיו, אם אני אגיד לך, תחשוב הפוך. תחשוב, אני רוצה להרגיש רע, אני רוצה שיפגעו בי, אני לא שולט בעצמי, אני לא שולט בגורלי, אני לא שולט באנשים, אין לי בחירה חופשית, אין לי משמעות לך. אם אני אגיד לך כזה דבר, אתה יכול להשתגע מזה, להילחץ, מלחץ הכוונה, לא באמת להשתגע, יכול להילחץ. יפה. עכשיו, המחשבות האלה, מה הן בעצם? הן מייצגות את ההפך של ההנחות יסוד שלך. זאת אומרת, יש לך אמונות שלפיהן אתה חי, יש לך אמונות שלפיהם אתה חי, וההפך שלהם, זה הדברים, זה לך את האמונות. עכשיו, מה שאתה צריך לעשות, זה במשך היום-יום, אם עולה בך מחשבה, שהיא נראית לך מפחידה, כאילו הסתכלות, נגיד שפתאום מישהו שם לך משקפיים, וכשאתה שם לו משקפיים, אתה פתאום רואה מולכם תנינים. תסתכל. נגיד שאתה סתם אתה שם משקפיים, ונגיד שעכשיו אתה קורא בספר, לומד, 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 פתאום מה הספר עושה? הוא כאילו מחליף לך, הוא עושה לך בדיקת ראייה, הוא כאילו מחליף לך את המשקפיים, פתאום הוא שם לך משקפיים, שאתה מסתכל ואתה רואה מולך מפלצת עם חרב שהולכת להרוג אותך. עכשיו, מה אינסטינקטיבית אתה עושה, בדרך כלל? אתה מוריד את המשקפיים, אומר, לא רוצה לראות את זה. לא יכול להיות, זה לא אמיתי, בוא נלך לפרק הבא שמסביר לי שיש מולי מלאכי השרת. בסדר? עכשיו, מה אני אומר? שברגע שאתה, יש לך משקפיים, שאתה פתאום רואה את המציאות מזווית שמלחיצה אותך, אתה צריך להישאר שם ולבדוק מה האמת. זאת אומרת, אם אתה פתאום מתחיל לדמיין מפלצות שרודפות אחריך, אל תגיד זה לא נכון. תגיד, אני רוצה לבדוק האם זה נכון. ואם זה נכון, גם אם אני, אז תגיד, רגע, אבל אם זה נכון, אז אני אסבול מזה, אז אני לא יכול להירדם בלילות. זה מה יש. אם זה אמת, אל תירדם בלילות. תמות מסבל. בן אדם פתאום בא למחשבה תורדנית, אומרת לו, אולי מישהו רוצה לעשות חרם. דוגמה. מה בן אדם בדרך כלל עושה? אומר, לא, לא נכון, זה לא האמת, זה לא זה, למה? בדרך כלל בן אדם לא אומר, בוא נבדוק, אולי זה באמת ככה, כי אומר, רגע, אבל אם זה באמת ככה, אז אני עכשיו אני בבעיה. אז בן אדם אומר, אני לא רוצה לדעת שאני חולה. אם אני חולה סרטן, לא רוצה לדעת על זה.
זה לא בדיוק אותו דבר, אבל אני מסביר אותה בדימוי. כן, כן. עכשיו, הרעיון הוא שהשאלה ברמה הפנימית, כי אם אתה חולה סרטן ולא תדע, לא יקרה לך כלום. בסדר, אז במקום, אני לא באמת מנסה לומר שאתה צריך לבדוק במה אתה חולה. כן. אני אומר אבל שברמה הפנימית, כי זה לא באמת משנה גם כן, אבל ברמה הפנימית, שיש לך מחשבות שמלחיצות אותך או מפחידות אותך, אתה במקום להגיד, זהו, זה לא יכול להיות, או לא רוצה לחשוב על זה, לא יודע מה. לא, לא, אני אחשוב על זה, ולא אכפת למה יקרה. גם אם לא יודע מה. עכשיו, לדוגמה, יש לך כרגע צורת חיים שאתה חי בה. עכשיו, כדי לחיות בצורת חיים הזאת, אתה צריך שיהיה לך אמונות מסוימות. כי בלי אמונות האלה לא תחיה בצורת חיים הזאת. נכון. יש אמונות שגורמות לך לחיות בצורת חיים הקיימת. נכון. או במילים אחרות, שהופכות את צורת החיים האפשרית שלך למחויבת. זאת אומרת, הן מחייבות את צורת החיים האפשרית שלך. אז באופן יחסי אתה לא חייב לחיות ככה, אבל הן גורמות שתרגיש את החייו בגלל אמונות מסוימות. כן. עכשיו, מה שאתה צריך לעשות זה לבדוק את הנחות אפילו באופן יזום, לחפש את המפלצות, להגיד אני רוצה להיות בטוח שהן במפלצות, לא יודע מה. מה זאת אומרת פרקטית? זאת אומרת לקחת את הנחות היסוד ולבדוק אולי זה לא נכון. עכשיו, אם אתה תיקח לדוגמה, איזה הנחות יסוד גורמות לך לחיות את החיים, דוגמה, אתה יכול ותשאל את עצמך אולי זה לא נכון, זה יכול להחריב לך את כל החיים. אתה יכול להרוס לך את החיים. פתאום כבר לא יכול להתבלבל, לא יודע, עכשיו תקשיב טוב טוב, תקשיב. קודם כל השאלה העקרונית זה מה האמת. לא מעניין כלום, מה האמת, זאת האמת. לא אכפת לי מה המחיר, מה האמת. אתה מבין מה אני אומר? כן, כן. עכשיו, אני אומר לך משהו נוסף, שכאשר אתה תחפש את האמת, הדרך תפחיד אותך. אבל אם אתה תמשיך כל פעם לשאול מה האמת, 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 לא משנה מה, לא משנה מה נתקלת, באיזה מחשבה, אתה אומר, אני בטוח שזה אמת, אולי זה לא נכון, אולי זה כן נכון, לא משנה מה. אם אתה תחפש רק את האמת, אתה תסיים את התהליך, ואתה תגיע למקום שלו אתה רוצה להגיע. למקום שלו כולה, אם רוצים להגיע, לשם רוצים להגיע. לשורש של כל הרצונות, לשלמות, מה שאתה רוצה. עכשיו עוד פעם, מה שאני בא לומר, שהאמת יכולה לעשות לך רע רק מיחסית. לדוגמה, אם אתה נגיד, צריך סתם דוגמה, נגיד אדם דתי שמאמין שיש אלוהים, נניח. עכשיו אם הוא נגיד לעצמו, רגע, אולי אין אלוהים, עכשיו, זו שאלה קשה. עכשיו, זה יכול להרוס לו את כל החיים, כי מזעזל את כל החיים. עכשיו, לכאורה זה יכול להיות, אבל אם הוא מחפש את האמת, אז איך רע לו מזה? קודם כל, מי אמר? אולי האמת היא רע. אולי האמת היא רע. מה לעשות? ואם האמת רע, מה אתה אמור להעדיף? בעיקרון את האמת. למה? כי עדיף לך להשלים עם המציאות, מאשר להילחם בה. זאת אומרת, אם המציאות היא משוגעת, אז במקום להגיד היא משוגעת, תגיד היא חכמה, אני עכשיו כמוה, ואני המשוגע. כי אם אתה תגיד איזה מציאות משוגעת, אין בעיה. המציאות היא מישהי בכל מקרה, אתה לא תשנה אותה. ואם אתה לא מבין את ההיגיון שלה, אז אתה רב איתה. זאת אומרת, אם אלוהים נגיד הוא השטן, והוא הכי רע, והוא רוצה לעשות רק רע, ומי שעושה טוב הוא נותן לו עונש, ומי שעושה רע הוא נותן לו שכר, אז מה, תלחם באלוהים? אתה לא יכול, זה המציאות. עדיף שתתאים לעצמך אליו, כי הוא את עצמו לא יתאים אליך. המציאות היא מה שהיא. אם היא רעה, והאמת היא שמשהו, זאת האמת. אתה צריך להתאים את עצמך לאמת. האמת היא אמת, היא לא יכולה להתאים את עצמה אליך, כי היא לא עובדת אצלך, היא מי שהיא. אני מה שאני עכשיו סתכל, תראה. עכשיו, נגיד האדם הדתי הזה לדוגמה, נגיד שהוא מאמין באלוהים, הוא שאל אתמו, האם יש אלוהים? האם התורה נכונה? זה יכול לשבש לו את כל המנגנון. אבל, תקשיב טוב טוב, הסיבה שהוא מתחיל להרגיש רק כשהוא שואל את עצמו, האם יש אלוהים או אין אלוהים, זה לא בגלל שהמחשבה אין אלוהים עושה לו רע. אני אומר לך את זה בזווית של אחרי החיפוש. הסיבה שזה עושה לו רע זה בגלל שהוא לא הגיע לבית המוחלטת. כי במוחלטת הוא היה משתחרר מה יש אין אלוהים הזה. כי
כי בתפיסה היותר גדולה, זה לא משנה אם יש אין אלוהים, כי אין הבדל ביניהם, כי זה אותו דבר, כי זה לא משנה, כי אין הבדל ביני שם, כל מיני סיפורים בלעדים. מה אני מנסה לומר? שכרגע יש לך צורת חשיבה מסוימת, אמונות מסוימות. וביום יום עוברות לך מחשבות שנראות לך לא הגיוניות במחאות, אוקיי? ומה שאתה צריך לעשות זה לא לפחד לחשוב אותם, אלא לבדוק האם הם באמת או לא. אני מגלה לך עכשיו טיפ לחיפוש, ששום מחשבה היא לא באמת אמת. זאת אומרת, שום הגדרה היא לא באמת אמת, וגם מה שאני אומר עכשיו זה לא אמת, כי זה גם הגדרה, אבל באופן יחסי. כאילו, אם נגיד יש משהו שאתה אוחז בו ועושה לך טוב, ותשאל אולי ההפך נכון, אתה תגיע להפך אחר, שאולי יעשה לך רע. אבל שתדע לך שאם הגעת למסקנה על משהו מסוים שהוא אמת, אז עוד לא הגעת לאמת המוחלטת. כי אם אתה תמשיך לשאול האם זאת האמת, האם זאת האמת, האם זאת האמת, האם זאת האמת, אתה בסוף לא יישאר לך שום שאלה, שום ספק, שום עניין, לא בגלל שאתה תדע משהו, אלא בגלל שאתה תשאל, בגלל שאתה תגיע להנחת היסוד הבסיסית ביותר שאומרת שיש הבדל בין יש לאין, אז אתה תשאל האם זאת האמת, ושם נגמר המשחק. עכשיו, מה זה אומר להתפתח יותר מהר, ללמוד יותר לעומק? מה זה אומר לעומק פרקטית? זה אומר לחשוב יותר מחשבות בזווית חשיבה שונה שלא חשבת עד כה. לדוגמה, אני אתן לך דוגמה, תקשיב. נגיד שאתה, יש לי פה רשימת נושאים שרצינו לדבר עליה, נכון? נושא כזה, נושא, עכשיו תראה. כאשר אנחנו מדברים על נושא, מה אנחנו בעצם עושים? בוא ננתח את זה, מה אנחנו בעצם עושים? אנחנו לוקחים חשיבה קיימת, ולפי החוקים הקיימים, אנחנו מלבישים אותם על לבושים מסוימים. עכשיו, בבית מסוים, אנחנו בעצם מבינים, דרך זה אנחנו מבינים יותר טוב את החוקים, נכון? יפה. מבית מסוים, אנחנו לוקחים חוקים ידועים, אתה לוקח משהו שאתה כבר יודע אותו, ולפיו אתה מתבונן בתהליכים קיימים. זה חלק אחד. עכשיו, מהאמת הזה, זה נקרא ללמוד לרוחב. למה? כי אני לוקח משהו שאני כבר יודע, כאילו אתה לוקח הקדמות, ולפי ההקדמות אתה מפרש עוד פעם את מה שאתה כבר ידעת קודם. ופה נגיד לדוגמה שאומרים שהתורה היא רחבה מן הים ויש אין סוף חידושים וזה, אבל זה לא נכון, למה? כי בסוף החידושים עובד לפי אותו הקדמות. יש לך הקדמות מסוימות, לדוגמה, יעקב זה שכל. אז יעקב נגיד זה שכל, ואז מה שאתה עושה, אתה פשוט לוקח את כל התורה כולה, כל מוגב שכתוב יעקב, אתה מחליף לשכל, אתה מביא פירוש חדש. כמה פירושים כאלה יש אין סוף. אבל האם באמת אתה חווה התחדשות חדשה לגמרי מהפעם השלישית רביעית? לא, כי כבר אמרנו שזה אין זכר. ואז אתה מביא חידוש יותר עמוק, ש... תביא את הכוונה שלי, אתה אומר נגיד לדוגמה שעל ידי זה זוכים לזה, אז פתאום אתה עכשיו מביא את הכל מחדש. אוקיי, אבל עכשיו אתה מחדש חידושים שהם כבר לפי הקדמות ידועות. זה לא שהקדמות התחדשו לך, אתה בסוף נמצא באותו יש לך מעגל סגור של חוקים שאתה לא יכול לצאת מהם. זה לא באמת עד אינסוף, התורה היא לא באמת רחבה לסוף בעומק שלה. עכשיו תסתכל, כשאנחנו לוקחים, אני מנסה להסביר את התהליך, תקשיב, כשאנחנו לוקחים הקדמות קיימות ולפיהם אנחנו מתבוננים בתהליכים נוספים, אז בהיבט מסוים זה לימוד לרוחב. מה חידשנו פה? לא חידשנו כלום. בצד שני, אנחנו בעצם מתבוננים שוב פעם בהקדמות, ועד דרך זה אנחנו מבינים יותר טוב את ההקדמות, מחדדים את ההקדמות ומבינים הקדמות חדשות. כי ברגע שאתה לוקח הקדמה, ואת אומר בוא נבדוק איך היא מתאימה ללבוש, אתה בעצם עושה הצלבה של מידע, ואז ההקדמה מתפתחת לך יותר, אתה מבין את ההקדמה, יש לך כאילו עומק נוסף של ההקדמה, כאילו איך נשיג עומק חדש של הקדמה, באמצעו שניקח את ההקדמה וננסה להבין לפי התהליכים נוספים, אוקיי? אבל יש דבר יותר עמוק מזה. מה יותר עמוק מזה? אני מסביר לך, מה יותר עמוק מזה? במקום, תסתכל עוד פעם, תראה. אם אנחנו לוקחים, תקשיב, אם אנחנו לוקחים הקדמה ולפי המפרשים תהליך, זה נקרא לימוד לרוחב. אם אנחנו לוקחים הקדמה,
לפי המפרשים תהליך, ותוך כדי זה מוסיפים הקדמות חדשות, עומקים חדשים, זה נקרא לימוד לעומק. אבל יש משהו שהוא יותר לעומק. מה יותר לעומק? לדוגמה, אם אתה יושב עם עצמך, ואתה אומר לעצמך כזה דבר, בוא ניקח דברים שאני חושב שהם נכונים, ובוא תנסה לבדוק למה הם גם לא נכונים. זה נקרא לעומק. וזה אין לרוחב, זה רק לעומק. מה אני אומר? כן. אם אתה לוקח, למרות שגם בזה יש סוג של לרוחב, אבל ברמת העיקרון, אם אתה נגיד אומר, במקום, אליעד, אני רוצה להבין יותר טוב, עכשיו עוד פעם, דרך, כשאתה אומר, אני רוצה להבין יותר טוב משהו, זה בפועל אנחנו כן מעמיקים. אני אבל אומר שאתה מול עצמך אפילו, יכול לשבת עם עצמך או איתי, זה לא משהו אותו דבר, ולקחת אמונות מסוימות, ולא משנה איזה אמונות, ולהעמיק במובן של אני רוצה להבין למה זה לא נכון, או למה זה גם לא נכון, או למה זה רק לא נכון. עכשיו, זה עומק. למה? כי זה לוקח את הדבר ומפרק אותו, מביא אותך למהות שלו. למקום שבו אין הבדל בין הדבר להיפוכו. ואז אתה מגיע לסוף. זאת אומרת, שאתה יכול פרקטית, קודם כל כמה דברים. אחד, במשך היום-יום, כשעוברות בך מחשבות, שאתה מפחד לחשוב אותן, אל תברח מהן. שתיים, ביום-יום, תיקח מחשבות שאתה חושב שהן נכונות, אתה יודע, זה כבר הכי מלחיץ. כאילו, זה כבר לא בוא נחכה שהיא תבוא, זה בוא מלכתחילה נביא אותה לפה, את המחשבה. אתה לוקח מחשבות שאתה חושב שהן נכונות, אתה אומר לעצמך, אני עכשיו רוצה לבדוק למה זה לא מחויב. תראה, רבי נחמן אמר שבן אדם צריך לעשות התבודדות. כן. והוא אמר, בהתבודדות אתה צריך לחפש את המחויב. תחפש את המחויב. עד שתגיע למחויב המציאות. עכשיו, אני מסביר לך ששום דבר לא מחויב, וזה בעצם הדבר. שום דבר לא מחויב. עכשיו, כל דבר שאתה חושב שהוא נכון יותר מאשר לא נכון, זה נקרא שהפכת את האפשרי למחויב. זה נקרא אמונה, זה נקרא שקר, זה נקרא וכו' וכו'. עכשיו, אחת הדרכים שלך להתפתח יותר מהר, זה לקחת דברים שנתפסים בעיניך כמחויבים, ולהגיד לעצמך, אני עכשיו רוצה להוכיח לעצמי שזה לא נכון. אבל אחרי שתוכיח שזה לא נכון, אז לא עשינו בזה כלום. כל פעם הגענו טוב שאחד הצדדים נכונים. עכשיו צריך להגיד שגם הוא לא נכון. עד שתגיע למסקנה שאין הבדל ביניהם. לדוגמה. מצד ה... שמצדך לא יהיה הבדל ביניהם. שום הבדל. אני אומר, אפשר לעשות את זה בשתי צורות שאני מכיר. לדוגמה, אתה חושב שיש משמעות לחיים? נגיד, עד לפני שנה חשבת שיש משמעות? נניח שיש. נניח שחשבת. עכשיו יש לך ספק אם יש או אין. אתה צריך לשבת עם עצמך ולנסות להבין, להגיד לעצמך, אני רוצה להגיע למצב שבו לא יהיה, שמבחינתי לא יהיה הבדל אם יש או אין משמעות. כאילו תציב כמטרה, לא אני רוצה להוכיח שאין. עוד פעם, יש, אני חושב שיש, אני רוצה להוכיח שאין. אני חושב שאין, אני רוצה להוכיח שיש. אני חושב שיש לי בחירה, אני רוצה להוכיח שאין לי בחירה. אני חושב שאין לי בחירה, אני רוצה להוכיח שיש לי בחירה. ויש, בוא ננסה להוכיח, בוא ננסה לבדוק מה האמת. עכשיו, אני אומר לך שבסוף אתה תראה שאין הבדל בין בחירה לאין בחירה, זה אותו דבר בכלל. זה בכלל, אמרת את אותו דבר. אתה יכול להיות, אמרתי פה, יש לי בחירה פה, אין לי בחירה. עכשיו, מה שאני רוצה לשאול בזה, מצד שהתפיסה, מצד הסובייקטיביות של התפיסה של השכל, או מצד שבתוך השכל אני, כאילו, יהיה לי מהלכים שכליים, הגיוניים. תשובה. שמתאבחים. הבנתי, תשובה. שתי התשובות צריכות לבוא לידי ביטוי. הבנתי. גם ההיגיון המשפטי. גם בהיגיון הרציונלי אתה צריך להבין שאין הבדל בין דבר לדבר, וגם בזה ששום דבר לא רציונלי, אז מה ההבדל בין דבר לדבר?
כאילו, תמיד הכוונה? כן, כן. גם מצד זה שאתה לא בטוח בכלום, אין הבדל. וגם מצד זה שגם מצד השכל אין הבדל. עכשיו, אני אומר לך שאחד מתחבר עם השני, זאת אומרת, ככל שאתה מבין יותר טוב בשכל שאין הבדל, ככה אתה יותר מתחבר לאין שכל, וככל שאתה מתחבר יותר לאין שכל, שהוא כאילו שכל שמחוץ לשכל, ככה בעצם נהיה לך שכל יותר גדול להבין שאין הבדל. רגע, אני אמנתי נכון. אתה אומר שאני רואה תהליכים שכליים בהתהפכויות שלהם. יש לך פה משפך. מה זה כאילו? יש לך משפך. פה זה מעל השכל, פה זה שכל. פה זה למטה בשכל. כשלמטה בשכל יש הבדל בין דבר להיפוכו. אתה הולך למעלה, אין הבדל. למעלה אין הבדל, למעלה אין הבדל. עכשיו, אתה יכול להגיד למה אין הבדל בין דבר להיפוכו? כי בשור הזה אותו דבר. פשוט, פתרנו את הבעיה. אתה יכול להגיד, לא, גם בתוך השכל זה אותו דבר. אתה יכול לראות בתוך השכל זה אותו דבר. מה, תבניות שכליות מתהפכות? אתה יכול לראות, לא, דוגמה, נגיד לדוגמה, זה הכוונה? אתה יכול להגיד, נגיד לדוגמה, עושר וסבל, לדוגמה. אתה יכול לראות בשכל, מצד אחד אתה יכול להגיד, אוקיי, עושר וסבל זה מוצרים, זה הגדרות, תפיסתיות סובייקטיביות, ולכן מאחר שהכל סובייקטיבי ואני לא בטוח בזה, אז אין הבדל בין עושר לסבל. שזה המקיף הגדול ביותר, זה המקיף הכי גדול. אתה אומר, אני לא יודע כלום, וזה סדר אותי עניין, בכל הנושאים, בכל הקשרים, בכל ההיבטים. אתה יכול להגיד גם מצד השכל עצמו. כל עושר יש בו סבל, כל סבל יש בו עושר. בגלל זה שיש עושר אתה סובל, בגלל שיש סבל אתה מאושר. וברגע שאתה מתחיל להתבונן בזה, אז כבר אומרים לך, מה בא לך? מסבול להיות מאושר? אתה אומר, זה לא משנה לי, כי אם אני אסבול, אז אני יודע שאחר כך אני אהיה מאושר, אם אני אהיה מאושר, אני יודע שאחר כך אני אסבול. אתה מבין את הכוונה? עכשיו, זה נגיד הסבר שכלי. אבל לא הגיוני, הוא כי רגע, אבל מה זאת אומרת? אבל יש הבדל בין עושר לסבל. אז איך אני מבין שאין הבדל? עוד פעם, יש את המקיף הכללי של אין הבדל. ויש, בתוך השכל עצמו אתה גם יכול לראות שזה אין הבדל. שלא באמת מוחלטת יש הבדל. יש הבדל, אין הבדל. לקחת כמה שיותר דברים שנראה לך שיש הבדל, לראות שאין הבדל. לדוגמה, אני אתן לך דוגמה, נגיד שיש משמעות לחיים. בוא נדבר על משמעות לחיים. נגיד שיש משמעות לחיים, תחשוב על זה בהיגיון. נגיד שיש משמעות לחיים, והמשמעות אומרת שמשהו. עכשיו, אם אתה לא משיג את משמעות החיים, אז אתה חי בחוסר משמעות, נכון? אבל אם תשיג את משמעות החיים, מה יקרה? גם לא תהיה לך משמעות לחיים. נגיד שמשמעות החיים זה להתקרב אלוהים. אז אם אתה לא קרוב לאלוהים, אתה רחוק משמעות החיים. אבל אם תתקרב, ואם תתקרב לאלוהים ב-100%, מה תהפוך להיות? אלוהים. אז אם תהפוך להיות אלוהים, גם לא תוכל להיות לך משמעות לחיים. כי גם אתה לא יכול יותר להתקרב לאלוהים, כי כבר התקרבת לה במקסימום. מה זה בעצם אומר? שגם אם יש משמעות ותשיג אותה, אתה בכל מקרה מגיע לאין משמעות. לדוגמה. או הפוך. אם אתה אומר אין משמעות לחיים, זה בעצם אומר שכל רגע יש לו משמעות בפני עצמו. אתה יכול להסתכל על זה הפוך. להגיד, כאשר אני אגיע למצב שאין משמעות לחיים, המילה לכל רגע תהיה משמעות בפני עצמו. נגיד, סתם, אני נותן לך מושג של מה משמעות החיים. תנסה לבדוק, למה אין הבדל בין יש משמעות לאין משמעות עכשיו? כל דבר יש לו שתי זוויות של למה הוא אותו דבר. גם לצד השכל זה אותו דבר, וגם לצד זה של המקיף הגדול ביותר זה אותו דבר. המקיף הגדול ביותר מה זה? יש אין הבדל בין שום דבר, שאתה לא יודע כלום. כי אתה לא באמת... עכשיו, כל מה שאני אגיד לך עכשיו, תבין. אתה לא באמת יודע כלום, כי... מה זה כי? אתה רוצה להגיד לך כי משהו, כי אתה יודע אותו, לכן אתה לא יודע כלום. אם אתה תהיה מספיק אמיתי עם עצמך, אתה אומר, רגע, אבל למה הוא אומר לי שאני באמת לא יודע כלום? אסביר לך. שאם אתה תהיה אמיתי עם עצמך, אתה תראה שאתה לא יודע כלום. זה ככה זה באמת. זה לא כי משהו, באמת ככה זה. תמיד הכוונה? כן. יודע, אתה בסוף תגלה שככה וככה, כי ככה וככה. אתה בסוף תראה שאתה לא באמת יודע כלום, כי זאת האמת, כי אתה באמת לא יודע כלום. זה מחויב מצד עצמו. עכשיו, יש תופעה אחת, שנגיד לי שיש היגיון מתהפך בזה, נגיד. מה? שיש היגיון מתהפך בזה. אבל מבחינת העדפות הבסיסיות, זה עדיין נשאר ברמת הרגש,
עדיין יש העדפות. מה זה אומר לדעתך? אתה מבין את השאלה? כן, אתה אומר שבשכל אתה מבין שאין הבדל, ברגע שאתה מבין שיש הבדל. נכון? כן. זה בסדר, זו התשובה הידועה, השאלה כמה אתה מבין את זה בשכל. לא, אתה רואה מבנים. יש מבנים. מה שאתה צריך לעשות, זה להגיד... רגע. יפה. מה אתה אומר? הנה, דוגמה. אתה אומר, תראה, בשכל אני מבין שאין הבדל. ברגע שאני מרגיש שיש הבדל. שאלה, מה שאתה עכשיו צריך להתאמץ, זה לנסות להבין למה זה לא משנה אם יש הבדל או אין הבדל. איך? נגיד שבשכל אתה מבין שאין הבדל. ברגע שאתה מרגיש שיש הבדל. אז תנסה להבין למה אין הבדל בין יש הבדל לאין הבדל. קודם כל, השאלה הקלאסית זה מה האמת, יש הבדל או אין הבדל. אני אומר לך שאם אתה תשאל את עצמך אם יש הבדל או אין הבדל, אתה בסוף תגיע להבנה שזה אין הבדל בין יש הבדל לאין הבדל. זה אותו דבר. זה כאילו עומק נוסף של ביבור שכלי ורגשים, זה שאתה אומר לך. כי בסוף, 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 אתה, בעומק הכי גדול אתה תגיע להבנה כל כך עמוקה או לחוויה או מה שזה לא יהיה, שלא תבדיל בין להבדיל ללא להבדיל. אפילו אתה לא מבדיל אם אתה מבדיל או לא מבדיל. אז זה לא אומר שאתה לא מבדיל, יכול להיות שאתה מבדיל, אבל אתה לא מבדיל אם אתה מבדיל או לא מבדיל. עכשיו, אבל בוא לא נלך לשם עכשיו. Okay. בוא נהיה... אוקיי, מה הבנת מכל מה שדיברתי איתך? מה הבנת? מה המהות המסר? כן, כן. לפני המהות המסר. לגבי השאלה ששאלתי, מה התשובה שקיבלתי? לאיזה שאלה? שלפעמים יש לי כאילו... יש לי לקבל שכל רגש? כן. טוב, זו תשובת אבל ידועות. שפשוט אתה כנראה השכל... אוקיי. הרגש הוא לא שלם, אתה לא באמת בלב שלם מרגיש הפוך מהשכל. וגם השכל לא שלם, כי אתה לא באמת ב-100% בטוח בזה, גם בשכל יש לך ספקות. אם אתה מבין משהו ואתה מרגיש אחרת, מה שאתה צריך לעשות זה לקחת את השכל, אני אומר לך דבר מדהים, תיקח את מה שאתה חושב בשכל, ותנסה לבדוק למה אני לא באמת בטוח בזה, או למה אני לא בטוח בזה, או מה הספקות שיש לי לגבי זה, כי אם הייתי בטוח בזה בשכל, איך אני לא מרגיש את זה? אני אומר לך, ודאות של 100%, שאם אתה לא מרגיש משהו שאתה מבין אותו, סימן שיש לך ספקות לגביו. ואני אומר לך בוודאות של 100%, שגם אם אתה לא משנה מה, אם אתה מבין משהו בשכל, יש לך ספקות לגביו. כי בכל מקרה יש ספקות לגביו, זה מחויב מצד הגדרתו. אתה צריך לחפש את הספקות שיש לך לגבי הדבר. ואז לעשות אותם שיקולים, לא? לא, תחפש את האמת. בסוף תראה שהם שיקולים. לא שיקולים, שאין הבדל ביניהם. כן, הבדל, כן. לא שקולים, שאין הבדל ביניהם. טוב, תגיד לי מה המהות של מה שהבנת מהשיחה הזאת. מה המהות? מה המהות של מה שהבנת מהשיחה הזאת? אתה שאלת שאלה לך, איך להתפתח יותר מהר? מה התשובה? תשובה בצורה מדידה, לא אני אשב יותר זמן לקרוא את הספר. היו לו כמה דוגמאות, אבל באופן כללי, כאילו לנסות להתמודד עם דברים חדשים, זה בגדול. מה ההגדרה של החדשים? אתה יודע, כל דבר זה דברים חדשים, נקרא פרק, זה דבר חדש. לא, יש משהו מהותי בהגדרה של החדשים. עכשיו, פה לדוגמה, אתה לא בחור טיפש, רק נספרת את זה במפורש. אבל הנה, זה דוגמה, זה דוגמה. לא, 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 אני גם אמרתי בפירוש, אני גם הסברתי בדיוק מה התכוונתי. רק אתה פשוט מעדיף לא לחשוב על זה, אז אתה אומר, הנה, זה דוגמה, אתה פשוט מעדיף לא לראות את זה. לא, לא, הוא לא יכול להיות שהוא התכוון לזה, לא, לא, זה מלחיץ מדי. בוא נגיד שהוא התכוון למשהו אחר. בוא נגיד שזה דברים חדשים. אבל זה לא אומר כלום. מה זה חדשים? תקרא עוד עיתון, זה גם דברים חדשים. היו כמה דוגמאות. מה המהות, לא דוגמאות, מה המהות של דברים חדשים? צורות חשיבה שלא חשבתי עליהן, צורות חשיבה שאני לא מייחס להן חשיבות. מה המהות? לא, יש עומק יותר גדול. או שיכולת להפחיד אותי. צורות חשיבה שנראות לך לא הגיוניות.
ככל שזה יותר לא הגיוני, ככה זה יותר טוב. אוקיי? אם זה בכלל לא הגיוני, זה הכי טוב. בסדר? אם יום אחד זה יהיה הפוך מכל מה שאתה יודע, זה עוד יותר טוב. ככל שזה יותר לא הגיוני בעיניך כרגע, ככה זה יותר חדש, זה יותר לעומק. זהו. ואני אומר לך שהרבה פעמים אתה לא חושב בצורה לא הגיונית, כי אתה פשוט מפחד לחשוב בצורה לא הגיונית, ובמקום לבדוק מה האמת, אתה אומר, לא רוצה לחשוב ככה, זה לא הגיוני. אבל כשאתה אומר על משהו זה לא הגיוני, זה לא שהוא לא הגיוני, זה פשוט אתה מפחד לחשוב ככה. למה לוקחים אנשים משוגעים וסיימים אותם בבית סוהר, בבית משוגעים? כי אנשים מפחדים להשתגע. או מה, אני רוצה להיות כמוהו? בוא נשים, בוא, לא רוצה לראות אותו, תהיה שם מאחורי הסורגים. למה? כי אם הוא יסתובב איתך, הוא יכול לגרום לך להיות כמוהו, ואתה לא רוצה להיות כמוהו, אתה מפחד. כי הוא מעורר את המשוגע שם בתוכך. אז אתה אומר, בואו לא נראה אותו, נשים אותו מאחורי סורג ובריח, ועכשיו הוא בהחלקה סבורה, ואף אחד לא, וניתן לו זריקות, כדי שהוא לא יעיז לבטא את השיגעון. למה? כי אתה מפחד לחשוב ככה, אתה אומר, מה, אני אתחיל ככה? לא רוצה. לא, אבל לא נזקים, לעצמו לאחרים. גם אם הוא לא גורם נזקים. יכול לגרום. זה לא הנזקים מפריעים. הנזקים זה סוג של תירוץ. אבל גם נזקים, אני לא אומר שצריך לשחרר את המשוגעים ובמשוגעים, אני אומר משהו אחר, אני אומר שבעקרון הבנם יש לו פחד לחשוב בצורה לא הגיונית, כי הוא מפחד שזה, מה יקרה לו. אתה הבנת? אז מה הבנת? הבנתי שצריך לחפש דברים שכרגע לא נראים הגיוניים, לנסות להבין אותם. או במילים אחרות, לקחת דברים שנראים לך הגיוניים ולנסות לבדוק למה לא בהכרח נכונים. ואם אתה הכי מעמיק, תקח דברים שנראים לך הגיוניים ותבדוק למה אין הבדל בינם לבין ההפך שלהם. לדוגמה, נראה לך הגיוני שצריך להרגיש רק, לא יודע מה, נגיד, הגיוני לי שבן אדם רוצה להרגיש טוב ולא רוצה להרגיש רע. אתה צריך עכשיו לעשות להבין, למה להגיד אני רוצה להרגיש טוב ולא רוצה להרגיש רע? זה בדיוק כמו להגיד אני רוצה להרגיש רע ולא רוצה להרגיש טוב. זה בכלל לא הגיוני. זה הכי לא הגיוני. להגיד אני רוצה להרגיש טוב ולא רוצה להרגיש רע זה הגיוני. להגיד אני רוצה להרגיש רע ולא רוצה להרגיש טוב זה לא הגיוני. אבל להגיד שזה אין הבדל אם אני אומר אני רוצה להרגיש טוב או אני רוצה להרגיש רע, זה לא הגיוני. ואת זה אתה צריך להבין. אתה הבנת מה אמרתי עכשיו? להגיד שהמציאות היא ככה זה הגיוני. להגיד את ההפך זה לא הגיוני, אבל להגיד שאין הבדל ביניהם זה הכי לא הגיוני, ואת זה אתה צריך לחפש. אתה הבנת מה אמרתי? רגע, לבוא לנתח בין אני רוצה להרגיש רע ואני רוצה להרגיש טוב, זאת אומרת? אתה נגיד חושב שאתה אוהב את המשפחה שלך. הלאה. נניח. עכשיו, זה הגיוני לך לאהוב את המשפחה? נגיד שכן. עכשיו, אם אתה תתחיל לחשוב אני לא אוהב את המשפחה שלי, זה לא הגיוני מה אני לא אוהב את המשפחה שלי, אני לא אוהב את עצמי, לא הגיוני. עכשיו, מה יש משהו עוד יותר לא הגיוני מזה? להגיד שאין הבדל בין אם אני אוהב אותם ולא אוהב אותם. איך זה יכול להיות שאין הבדל? יש הבדל, פה אני אוהב אותה, פה אני לא אוהב אותה, יפה. אז תחפש את הכי לא הגיוני. בוא תנסה להבין למה אין הבדל אם אתה אוהב אותם או לא. זה הכי לא הגיוני וזאת האמת. שאין הבדל אם אתה אוהב אותם או לא. לא במובן שזה לא משנה אם אתה אוהב אותם או לא. במובן שלהגיד אני לאהוב אותם ולא לאהוב אותם זה אותו דבר. זה אותו דבר, זה אותו פעולה בכלל, זה אותו דבר בדיוק. היד הזאת והיד הזאת זה אותו יד. מסביר לך שלאהוב אותם ולא לאהוב אותם זה בדיוק אותו דבר בכלל. זה אותו דבר, אתה רק מבולבל במוח, אתה רק חושב שזה שני דברים שונים. זה אותו דבר.